תשי"ד, אנחנו מתחילים חמש שורות מסוף העמוד הקודם. תני, אבא בר חילפי בר קירויה אמר. הוא מתייחס למה שאמרנו בתחילת המשנה, שכשאדם הוליך ממקום הזול למקום היוקר, או ממקום היוקר למקום הזול, הוא פודק כמו הערך של המקום שהוא נמצא בו עכשיו. אז הוא אומר, לא, במה דברים אמורים? רק בוודאי, למעשה שי"ן, גמור. אבל בדמיים מקלים יותר. בין ביוקר והוזלום, בין אם זה היה במקום יקר שהוא מוליך למקום הזול, בין בזול והוכרו, גם אם הוא הוליך למקום היוקר, מוכרו בזול, זאת אומרת פודים אותו לפי המחיר הזול. למה? הגמרא מציגה שתי אפשרויות. האם זה משום שנראה להימכר בזול? הוא היה פעם ראוי להימכר בזול, לכן עדיין פודים אותו בזול. או שאתה אמור, משום שהוא יכול להחזירו למקומו. ובמקומו המקורי זה היה יותר בזול. מה נפק מבינו, מה ההבדל בין שתי הטעמים? במקרה כזה של הרי הוקירו מקומו, הוא היה במקום הזול, והוא הוליך את זה למקום היוקר, ואז באותו מקור, איפה שזה היה בהתחלה, התייקרו הפירות. אם תימר שהטעם הוא משום שהוא יכול להחזירו למקומו, כאן זה לא יעזור שהוא יחזיר, הרי הוקירו, אז הוא לא יוכל לבדות בזול. אם תימר שהטעם הוא משום שנראה לימחר בזול, הוא היה ראוי לימחר בזול, לכן נקבע. פיג'ון המייסר שני שלו בזול, אפילו כן נראה לי יימכר בזול. רב חייא ברווה הווה ברומי, וחמתין מפרקין אילין, ניקולוסיה דהכה, תמן כשער דהוכה, זאת אומרת, הוא בא ברומי, והוא רואה ברומי שמוכרים ניקולוסיה. ניקולוסיה זה תמרים מיוחדים שהיו מייבאים לרומי מארץ ישראל. בארץ ישראל זה היה בזול, ברומי זה היה יקר. לפי איזה שער הם היו פודים? כמו השער של ארץ ישראל, נקרא את זה שוב בפנים. וחמטין, הוא ראה אותם מפרקין אילם ניקלוסיה, פודים את אותם התמרים, דהכה, זאת אומרת, תמרים של ארץ ישראל, טמן, שם ברומי, כשער הדהכה, כמו השער של ארץ ישראל הזול. אמר, מאן דהורלון, מי זה שעורל לנו ככה, ככה הגוי גוייס, מאן דהורלן, מי זה שעורל לנו? לבדות במקום היוקר לפי שער הזול, זה חילפה בר קירוי אור אלן, שזאת אומרת, הפירות שם היו דמאי. וכמו שהוא אמר, שבפירות של דמאי תמיד הולכים אחר מקום הזול טני אנחנו באים עכשיו להגדיר, שכשאדם, פרדמאי סרשני, הוא יכול להתייחס לזה כאילו זול, אבל עד רבע מהמחיר. טני משתכר הוא אדם עד שקל, כשהוא בא לבדות. שתי סלעים, אז זה עד שקל, ש... שבכל סלע יש שני שקלים זה רבע. משתכר הוא אדם עד רביעית, ומה הדוגמה? היכא וידר. למשל, דין ראוכה, דינר כאן, הוא שווה מנין. בטריינמנין. מנין, הכוונה 200. הרב עושה את החשבון ש... בדינר אחד יש 192 פרוטות, אז אנחנו מדברים בצורה עגולה, אומרים 200 פרוטות. ובארבל, במקום שנקרא ארבל, שמה בטריין מנין וחמישין, שמה הפרוטות יותר זולות. 250 פרוטות אתה תקבל על דינר אחד. והוא בא עם איתן. והוא רוצה לתת חמישים והם אי הוא רוצה, הוא נמצא כאן, איפה שהפרוטות יותר יקרות. והוא רוצה בעצם לתת, שייתנו לו על הדינר, הוא רוצה לחלל על דינר אחד מסר שני בשווי 250 פרוטות. ולהעלות את זה למקום שנקרא ארבל, שם זה שווה 250 פרוטות. אז די אהב ליה הוכה בטריין מנין וחמשין. אז הוא יכול. למה? כי 50 מתוך 200 זה רבע. מתוך 250 זה חמישית. מה הסיבה שאנחנו אומרים רבע וחמישית? רבע לגב וחמישית מבחוץ. בגלל שבעצם זה השיעור שמוסיפים חומש. ואמרנו שאפשר לזלזל במאי סרשני עד לשיעור של החומש. טני. אין פה דין מייסר שני לשם שני, אלא לשם חולין. בא השמי לשום את זה, הוא לא שם את הפירות כפירות של מייסר שני. כי פירות של מייסר שני שווים יותר בזול בשוק, אלא כאילו שהם פירות של חולין. רבי שאול באי, הגה עצמך שהיו הכל יודעים שהוא שני. כולם כבר מכירים שזה פירות של מייסר שני? אומר יותר נראה אפילו כן. אף על פי כן, אתה תשאל אותו כמה שווים פירות כאלה? חולין. תני. אין פה דין מייסר שייני, אלא במין על מינו. זאת אומרת, כשאתה בא לשער את השווי של המייסר שייני, אתה צריך לשער לפי אותו מין. אז גם מה... לא מבינה, מה החידוש? מה, דלא כן מאנן אמרין? פה דין מן החיטין על השעורין? אתה תשום קילו חיטים לפי קילו שעורין? ומן השעורין על החיטין? אמרה לא הגמרא, לכן צריך, למקרה כזה צריך. אפילו מן האגרו, זה החיטה הלבנה על השמטית. זה החיטה החומה. אל תשום מזה על זה, אלא כל אחד מדויק לפי הערך שלו. ומנה שמטיתא לאגרו. אמר רבי חנניה, רבי היה לוקח קישואים בכורות למלכות, היה קונה קישואים יפים לכרוד המלך, רוצה לשלוח אותם מתנה, וקובע מעשר שני שלם על כל עוקץ ועוקץ של כל קישוא, ואז כשהוא היה בא לבדוד את המעשר שני, הוא לא פודד אותם לפי הערך של שלם. בוא נגיד, בכל קישוא, היה לו עשר אחוז ליד העוקץ, קדוש בקדוש השמייסר שיינג. אז הוא לא אומר, כמה שווה כישוש שלם? עשרה שקלים? אז עשר אחוז שווה שקל, לא ככה. אלא רואה אותן כאילו הן חתוכות. כמה שווה כישוש חתוך? של כישוש חתוך הוא לא שווה שקל, הוא שווה עוד הרבה פחות. ערך יותר זול. ולפי הערך הזה הוא היה פודה. רבי יוחנן באי, איך אתה עושה ככה? שלמות, ואתה מה חתוכות. אמר רבי יונה, ויעוט. הקושייה של רבי יוחנן היא קושייה טובה, אילו שניים שהיו שותפים בקישוט. בקישוט אחת, לזה חלק אחד ולזה תשעה חלקים. אז הם רוצים לחלוק את השותפות ביניהם, אז הם ילכו למכור את זה בשוק. שמה, אומר לו, תול חלקך ואני חלקי? תשום כמה שווה חתיכה נפרד וכמה שווה חתיכה של תשע, של תשעים אחוז? לא עושים ככה. אלא על ידי זה ועל ידי זה נמכר ביוקר. שניהם יחד מוכרים את הקישוע שלם ביוקר. ואז חולקים. אז אם כן אותו דבר גם לגבי המעשר שני. ואוכל על ידי זה ועל ידי זה נמכר ביוקר. וככה הם טמאים על רבי. אבל רבי באמת הלך כשער הזאת. עד כאן דף ל"ד.